מקווה שכל אחד ואחד מכם גם בכיתה וגם בזום מרגישים טוב. נמצאים בזמן שבו הם מרגישים שההרצאה תועיל להם, יצאו פה בני אדם טיפה יותר טובים. אנחנו מתחילים עם נושא חדש, אבל לא חדש לגמרי. כלומר, זה עדיין אינטגרלים, אבל מגוון קצת אחר, מה שווה לקרוא לו אינטגרלים לא אמיתיים. נושא מעניין, כן? במובן מסוים כל התואר הוא ככה, אבל פה סוג של אינטגרלים, יש לנו מה להגיד, ואני חושב מאוד שזה יקביל להרצאות של שנים קודמות, עכשיו הצלחנו. קודמים בהרצאה 8, זה הרצאה 8 שנה שעברה. הרעיון הוא כזה, עשינו ספוילרים, זרקנו ככה רמזים לאורך ההרצאות האחרונות, תרגולים, לאורך השיעורים האחרונים, שהוציא את זה פעם מורבב, שגם הבנתם. מה קורה אם אני רוצה לעשות אינטגרציה, חשב שטח, פונקציה לא חסומה. או לחלופין, אם אני רוצה לדבר על איזשהו שטח לאורך קטע אינסופי. בסדר? לא משנה כרגע לא בדיוק בפונקציה, אבל סתם של הציור, או תמיד אין ציור לא מובן, יש ציור לא מספיק גדול, פרגנו בלוח שלם. אני חושב שזה פונקציה, עושה צבע אחר, בוא נעזור לנו טוב, מובן, סתם פה פשוט. כאילו, צל הוא לא עושה, איך צבע שעובד? נגיד אדום. אני עכשיו יש לי פה את ה... לא סתם נגיד אחד, שזה נקודת התחלה, זה מאוד לא חשוב. ואני חושב שיש לי פה את 2, 3, 4 ו5. אני חושב שיש איזושהי פונקציה, לא משנה כרגע איך בדיוק היא נראית, אל תחפשו פרופורציות וכולי, כמו שאתם תמיד אין אצלי כאלה, שיורד בשביל הדוגמה הפשוטה, איזושהי פונקציה שהגרף שלה יורד, ואיכשהו, אם אתם סופרים את השטחים של הדמויי טרפזים האלה, אתם מקבלים שהשטח פה נגיד זה 1, וכאן זה רבע, וכאן זה תשיעית, וכאן זה 1 חלקי 16, ופה זה 1 חלקי 25, וכאילו השטח, במובן האינטואיטיבי, אני חושב פה זה משהו, רישום אינטואיטיבי, אולי אני אחליף צבע, זה... אני צריך גם אדום חדש באמת, פעם מה שאני יש לנו מסכימות, יש לי פה עוד אדום, לא, אין משהו. באופן אינטואיטיבי, כאילו האינטגרל מ-1 ועד א' אינסוף, שאל אותה גברת פונקציה, השטחים שלו זה 1 חלקי n בריבוע. בלי להגיד כרגע מה זה בדיוק, אנחנו יודעים שזה מתכנס. ואז אפשר לדבר על השטח במובן מסוים שנמצא מתחת לגרף הפונקציה ומעל הציר לאורך הקטע האינסופי, מ-1 עד אינסוף. כן? סוג אחר של אינטגרלים, פונקציה של n חסומה. תחשבו קטע נגיד 0,1, אבל פונקציה 1 חלקי x. שזה ציור דומה לזה, במשמעות כאילו התכלסית שלו, שטח לאורך משהו אינסופי, אבל שטח יכול להתכנס, אבל הוא נמצא פה. אם הפונקציה 1 חלקי x, הוא יוצא כזה משהו כזה. אז יש לנו בעצם שני סוגים של אינטגרלים כאלו, שאנחנו רוצים לדבר עליהם. אינטגרל של פונקציה שהיא סבבה, אבל בקטע לא סבבה, בקטע מ-1 עד אינסוף, או מינוס אינסוף עד 2, משהו קטע שיש לו קצה אינסופי, מה שנקרא קרן בסלנג המתמטי. זה סוג ראשון של אינטגרלים, שעליו נדבר היום. וסוג שני, זה שהקטע הוא סבבה, נגיד קטע 0,1, אבל הפונקציה לא חסומה. אמרנו, החל מהרצאה 3, זו ברירת המחדל. מה היה הבסיסי ביותר בכל הדיונים על הסכומי רימן פה ושם ועניינים. אז אני רוצה לדבר היום על מה שקראתי לו אינטגרלים בסוג ראשון, לא קטע כזה אינסופי. אנחנו נגדיר את רוב הדברים בקטע מאיזשהו מספר ועד אינסוף, אבל נעיר פעם ופעמיים איפה גם על הלוח, מה הייתי עושה הפוך אם זה היה ממינוס אינסוף עד איזשהו מספר, וזה מאוד אומר מינוס, ואז אני גם רוצה להעיר מה אני עושה כשיש לי אינטגרל על במרכאות כל הציר, ממינוס אינסוף ועד אינסוף. אנחנו רוצים להגדיר את הדברים פה פורמלית, כמובן להדגים, ואם אני באמת מדמה פה של דוגמה אינטואיטיבית בין אינטגרל כזה לבין טור, אז גם פה השאלה של האם מתכנס תהיה הרבה פעמים
בלתי תלויה בשאלה של למה הוא מתכנס. מה שאנחנו רגילים אליו גם מטורין. לא להביא את הבקבוק? היינו. זה היה מאוד מרשים. כן, לא, שאלתי איפה הוא, פתאום הוא יצא מהתיק. חלט רצון, כל אחד מבקש מה שהוא רוצה. אם יקרים. אז אני רוצה, תראו, יש לך הגדרה פורמלית, כאילו, מתי זה מותר? האינטגרביליות. אני ארשום אותה, אבל בפועל תראו שאנחנו לא דואגים אליה יותר מדי. הקטע מעניין זה איך אני מחשב את זה. כן, אם בכלל. אז זה סוג ראשון. אז תהי, זה תמיד נחמד. F. פונקציה מוגדרת באיזשהו קטע מהצורה, מנקודה כלשהי A עד אינסוף. יהיה סגור, אמרנו, אם זה פתוח ולא קרה כלום, נקודה אחת לא מראה את השטח של האינטגרל. איזה שטח? שהוא האינטגרל. אנחנו אומרים ש-F אינטגרבילית בקטע FA עד אינסוף. אני לא רוצה להגדיר מחדש את הגלגל, כתמיד במתמטיקה רוצה להשתמש דברים שכבר הגדרתי, להגדיר את המושג החדש, טיפה לשנות. אז אני אומר ש-F אינטגרבילית בקטע האינסופי, היא אינטגרבילית בכל קטע סופי, שהוא מכיל. אם, אפילו יותר פשוט. אם F אינטגרבילית בקטע בין A ל-B, בכל B. כלומר, הפונקציה מבחינת אינטגרבילית ב-1 עד אינסוף, היא אינטגרבילית ב-1 עד 2, ב-1 עד 200, ב-1 מיליארד. כל קטע סגור. אז בהגדרה היבשה אינטגרבילית, גם בקטע כולו. זה שאלות? אנשי הזום או שזה מישהו לא השתיק? נראה שזה מישהו לא השתיק. עכשיו, זה אינטגרבילית. שתיבה של סכומרים. איך אני? לא יודעת, בעולם מדעי המחשב אולי רובם מרצים. קודם כל רוב הקורסים שלנו מתמטיקה עדיין, יש לנו קורס אחד במדעי המחשב וגם בקורס שלנו בקצר אני לא רוצה. אוקיי. אז אני משוחח בדומיה. אם האינטגרביליות מוגדרת בקטע האינסופי, על ידי האינטגרביליות בכל קטע סופי, איך לדעתכם אני אגדיר את האינטגרל מ-A עד אינסוף? כהרגלה של מתמטיקה, לא כמו, כאילו, ואיך מוגדר טור? גבול של סכום. בדיוק, גבול של משהו. אז גם פה האינטגרל מ-A עד אינסוף של fx dx, זה סבב של התיאוריות אלמנט לא גבולות, A ואינסוף, זה הגבול של, אני אגיד איזשהו ענן fb, אנחנו רגילים לסמן את הגבולות של אינטגרל ב-A ו-B, של fx dx. אם הגבול קיים, אנחנו רואים שהאינטגרל לא מתכנס. הגבול קיים, אנו אומרים שהאינטגרל מ-A עד אינסוף של fx dx מתכנס. ואם לא, אז לא מתכנס, כמו פחד אמרנו. פה בטורים אנחנו נתחיל מדובר שתיים שאנחנו השקעה מחשבים את הגבול, וכפועל יוצא יודעים שהוא מתכנס שהוא קיים או לא, ולכן האינטגרל מתכנס או לא, אנחנו כבר היום ננסח מבחני so called השוואה. אם הפונקציה הזאת, יותר קטן, משהו בסגנון, בדומה למה שהיה במבחנים של טורים ואיפי, אבל שאני אגיע לשם עוד כמה דקות, נרחיב על זה יותר את הדיבור. אני רק רוצה להעיר שאני יכול להגדיר באופן דומה אינטגרל של פונקציה על קטע ממינוס אינסוף עד לאיזשהו מספר. ככה נשאול את זה בקצרה, באופן דומה. סמילרלי. האינטגרל ממינוס אינסוף עד איזושהי נקודה, נגיד A, והגבול של איזשהו B שואף למינוס אינסוף של האינטגרל מ-B עד A. ואם הוא קיים, אז כמה טוב ואיזה כיף, האינטגרל מתכנס, ואם לא, אז כמה טוב ואיזה כיף הוא לא. שוב, תמיד אני אומר, מה שטוב זה שאנחנו יודעים מה התשובה, לא אכפת לנו מה היא.
או אינדיפרנטים לגבי יש פתרון, אין פתרון, העיקר שאנחנו יודעים שיש להם. פה סך הכל הגיוני, אבל כל מה שאנחנו רוצים לתת דוגמאות כדי לעשות להתחיל לקוות להתחיל. יש לכם שאלות על הדברים שרשמנו פה מהכיתה? יש למישהו מהזום שאלות? בואו נעשה דוגמאות. שימו לב, עכשיו הוא מזכיר גם מה שהערנו ברמה הטכנית, אבל לא קשור בשום צורה פורמלית, לפחות לא כזו שאנחנו רוצים לקשר. לסכומי רימן, יש כאן שני שלבים. זה לחשב את האינטגרל, שלא, כמו שהדגשנו פה לפני כשבועיים, פה בכיתה זו ממש. זה אומר לחשב את האינטגרל בלי גבולות, ולהציב בסוף את הגבולות, מבחינתי לפחות, בלי בלגן. ואז אחרי שהצבתי את הגבולות ויש לי משהו, איזשהו ביטוי של b, להשיף את b לאינסוף. אז יש עבודה בשני שלבים. אין סיבה כאילו לרשום את זה לפני השלב הראשון, ואז אחרי רק בסוף, כשמחשבים את הגבול. אז בואו נעשה דוגמאות. מה אני רוצה? למשל, בואו נחשב את האינטגרל מנגיד 2 עד הסוף, תכתבו למה 2, של 1 חלקי x לן x. למה 2? כי באחד זה המכנה המתאפס, אז זה גם פונקציה לא חסומה, מה שאמרנו שזה סוג שני של אינטגרלים בעייתיים, שעליהם נדבר בעתיד, רק שנהיה בריאים והכל יהיה בסדר. הנה האינטגרל הזה. זה בריאות הכי טובים. לפי ההגדרה, האינטגרל הזה שווה לגבול, b שואף לאינסוף, של האינטגרל מ-2 עד b, 1 חלקי x לן x dx. בואו נמצא את הקדומה. אתם יודעים, הקדומה זה ניסוח חזק מדי, יש הרבה כאלה, אבל בפועל זה לא מזו מקבוע, אז אני רוצה לומר את זה בעברית ככה. נמצא קדומה של 1 חלקי x לן x, כלומר תכלס נחשב אינטגרל לא מסוים. טוב, ככה אני מעדיף לעשות מאשר להגיד איך הגבולות משתנים ובחלקים מה עם החלקים וכו' וכו'. אמרנו את זה פה בשבועיים, אני עומד מאחורי המילה שלי. איך אני רוצה כתובה על הדבר הזה? מה האינטגרל? איך אני עושה אינטגרל? x לן x. אתה מציב אינטגרל לן x. זה השיטה עם ה-t וה-dt, לא? כן, זה מה שאומרים בכיתה. אז אומרים פה בסך הכל, ביחד תצליחו במבחן, מה שנקרא. 1 חלקי x הוא הנגזרת של לן x. מזהה כמו שאמרתי. בתרגול הראשון והשני, משחק בין הפונקציה לבין, כך זה רק בראשון בעצם, משחק בין הפונקציה לבין הנגזרת שלה, אז אני אעדיף להציב t שווה הפונקציה, אז תיארני t שווה לן x, מה שייתן לי dt, חבר אמיתי t, 1 חלקי x dx, ואז ברשותכם כמובן כן, אני אקבל פה באינטגרל 1 חלקי t dt, כן, כי 1 חלקי x הזה, ביחד עם ה-dx, שניהם ביחד, קרבתי אותם כדי לזמן dt. ו-1 חלקי ln x זה 1 חלקי t. אני עושה את זה פה טיפה מהר, אבל שרוצה יכול להרחיב לעצמו לראות שדברים מסתדרים. זה המקום לומר שצריך לדעת אינטגרלים בשביל לפתור אינטגרלים לא אמיתיים, אם כי מה של, נגיד שברים חלקיים לוקח 20 דקות, לא נראה לי שנקי שוב פעם את הקי הזה פה. מספיק אכלנו אותו. באינטגרל הרגיל. מה האינטגרל של 1 חלקי t? לן t. אם נקפיד על עצמנו, זה אנחנו פרט תגיד. פה הכל חיובי, זה לא רלוונטי, אבל נרשום את זה. ואנחנו חוזרים לאינטגרל המקורי, כן, הכל חיובי, כמה זה לן 2. והגענו לאן שהגענו, חיובי הכל. עכשיו, ברגע שיש את הפונקציה הקדומה, אנחנו יודעים למה שווה האינטגרל עם הגבולות, 2 מ-b. שווה לפונקציה הקדומה בשתי הגבולות האלה. כמו שאמרנו בפעם קודמת, כלומר, לא 7 אלא מספר 6, כל אחד שסמן איך שהוא רוצה שהוא מציב את הגבולות, אני אוהב לשים קו אנכי ולרשום ש-x שווה ככה ו-x שווה אחרת.
כל אחד שיעשה את זה איך שבא לו, כשהציג ישר את הגבולות, אם רואים את זה אז סבבה, יש פה הרבה קווים, זה מעצבן, אבל כאילו זה L וזה L, וזה ערך מוחלט, וזה L, וזה הקו הזה, אולי נעשה פה סוגריים עגולים, כי פורמלית זה נו, אבל פה הכל חיובי, אז בסדר. יש לי פה לן B, פחות לן 2. והקווסטשן היא, לאן זה שואף כאשר B שואף לאינסוף? סך הכל, האינטגרל B2 עד אינסוף של 1 חלקי x לן x dx שווה לגבול כאשר b שואף לאינסוף של האינטגרל מ2 עד b, ואת האינטגרל מ2 עד b רשמנו שמה לן b פחות לן 2. רבותיי, קהל קדוש, ברגע קדוש זה, תאמרו לי, לאן האינטגרל שואף? מה הגבול של לן b? אינסוף. לאט. slow and old, מה שנקרא, slacking, אבל מגיע לאינסוף. לא מעריכי ולא פולינום. אפילו לא לוגריתם. אבל בכל זאת, לן של b שואף לאינסוף, ולכן גם לן של b מזיע, אבל שואף לאינסוף. טוב, אז האינטגרל לא מתכנס. גיאומטרית, מתחת לפונקציה, ככל שתעלו במעלה הציר, תצברו עוד ועוד שטח, והצבירה הזו לא תתכנס. שואף לאינסוף. והאינטגרל, איך אומרים מתמטיקה מה שלא מתכנס? מתבדר. מתבדר. עוד הטישויים, אבל דווקא היום בלוח נקי, לא יודע, מישהו עשה פה עבודה, אנחנו מודים לו על כך. אלעד, יש לי שאלה. כן, תראו, אני רגע אעשה אפקטים. כן, דבר. אם ה-B שואף לאינסוף, אז למה לא שמנו מראש כאילו אינסוף, למה שמנו B? לא, תראה, מה, אינסוף זה לא מספר, אני לא יכול להציב אינסוף. גם כמו שהזכרנו פה מקודם בכיתה, גם בטורים, גם בסדרות, גם בטורים זה יותר בולט, לבדות בין אינטגרלים במובן הזה, כמו ששמענו מקודם. טור זה הגבול של סדרת הסכומים החלקיים. אני מחשב סכום חלקי, טלסקופי, הנדסי, הדוגמאות שעשינו בקורס הקודם, שהצלחנו לחשב את הסכום החלקי, ואז אני עושה גבול, אני לא יכול להציב אינסוף, זה לא מספר. הבנתי, תודה. אלעד, לאורך הדרך לא עשינו את הפלוס C, כאילו שמוסיפים קבוע. כן. כאילו בכוונה או שזה סתם, כאילו... אז מדובר בסופו של יום באינטגרל מסוים, אחרי זה אני עושה לו גבול גם. באינטגרל מסוים, ה-C לא מופיע. סבבה, תודה. יש עוד שאלות? תראה ששמעתי את השאלות שהם שאלו. בואו נעשה דוגמה אחת שהתכנס גם. איזה מספר אתם אוהבים? איזה מספר אתם אוהבים? רוצה לשמוע אותך אומר את זה. זה יעלה, כן? גם אם 17 זה יעבוד, אז ייקח לנו הרבה זמן. בואו נעשה את האינטגרל. אפשר גם לנסות סוף, אתם רוצים. בואו נעשה באחד לסוף. מ-1 ועד אינסוף של x כפול e במינוס x dx. שוב, לפי ההגדרה, מה שאני בפועל רוצה לעשות זה לחשב את הגבול כאשר b שואף לאינסוף. אני בחרתי b כמו שאמרתי מקודם, כי אנחנו רגילים לסמן באות b את הגבול לעניין של אינטגרל. אני בא לכם, לא יודע, t, משהו אחר, אז סבבה, שימו לב שעוד x תפוסה, אלא אם זה t בפנים, אז תקחו x או משהו. יש לי פה את האינטגרל מ-1 עד b של x במינוס x dx. האינטגרל הזה ראינו אותו בשיעור הראשון, גם השלמת המילואים עושים את זה בשיעור הראשון, אינטגרציה בחלקים.
הפולינום והמעריכית, בואו נעשה את זה שוב, לא מזיק, עוד פעם אמרתי לכם, זה לא ששכנו לגמרי מה שלמדנו על אינטגרלים, בסופו של יום יש פה חישוב אינטגרל. לא, לפני שאנחנו מגיעים למבחנים. יש פה חישוב אינטגרל, ואנחנו צריכים לדעת לעשות אותו, בואו נעשה אותו. אז את הקדומה, עוד פעם, זה לא באמת הידיעה, אבל שיהיה, של x, e במינוס x, נמצא באמצעות אינטגרציה בחלקים, בחלקים, אנחנו רואים את זה באופן מדויק. יש לי פולינום כפול מעריכית, וזה. אז אדון פולינום זה ה-x, שאני גוזר אותו מסכן ונעלם, ו-g tag זו המעריכית שנמצא לאינטגרציה, אני לא שוכח, גם לא סולח, ונגזר את הפנימית, אז זה מינוס e במינוס x, אפשר לקבל פה את השוויון הבא, האינטגרל של x, e במינוס x dx, בואו נעשה את האפקטים עם ה-FG מתחת, זה כחול, זה FG tag, הופך להיות, מה הופך להיות בשפת ה-FG? FG, אני, מינוס x, e במינוס x, מינוס האינטגרל של 1 כפול e במינוס x, כאילו במינוס. זה fg, רק g, וזה האינטגרל של f תג g. והחוק המדוח, הוא מפתיע, שוב, רואים את האינטגרל הזה כולנו? זה האינטגרל שאנחנו עומדים לחשב אותו, והערנו, ואם היה פה x בריבוע, אז היינו עושים עוד שנה והיינו רואים לאן דברים מתגלגלים. פה מינוס x, e במינוס x, מינוס מינוס זה פלוס. סליחה, עכשיו דיברתי כמו שעשינו משהו דומה, עשינו x כפול e ב-x, לא מינוס, אבל הדברים מאוד דומים. האינטגרל של e במינוס x הוא מינוס e במינוס x, זאת אומרת, תשגיחו שאני לא מרבה לכל המינוס הפלוסים והלגנוסים. אני יודע עכשיו את האינטגרל, אז אני יכול להציג את הקדומה, סליחה, אז אני יכול להציג בה את הכפולות. ברשותכם, לא, בואו נעשה את זה כמו שזה מקודם, יותר בזהירות. האינטגרל מ-1 עד b של x, e במינוס x dx, זה הפונקציה הקדומה, מינוס x, e במינוס x, מינוס e ב-x, מי שעושה סיגורים משותף לפני כאן, פער כמובן, ואני יכול להציב x שווה 1 ו-x שווה b, ואני מציב לך, b, סליחה, יש פה מינוס b, e במינוס b, מינוס e במינוס b, מינוס, כי זה להציב את הגבול התחתון, אז מינוס על הכל, להציב 1 זה מינוס 1, כפול e במינוס 1, מינוס e במינוס 1. תראו שלא המצאתי, בעצם למה עשיתי מ-1? בוא נעשה מ-0, שצריך כיף להציב 0, בסדר? אז בשבילכם כמובן כן זה כבר משנה, זה לא משנה את ההתכנסות, הוא היה שווה להעיר את זה, עוד שנייה מפורשות. למה זה לא משנה את ההתכנסות? הרי מה הפער בין האינטגרל מ-0 עד b לאינטגרל מ-1 עד b? האינטגרל מ-0 עד 1. כמו שגם דיברנו באריכות, גם פה לפני שבועיים, וזה משפט שעזרנו כמה פעמים, בואו נציג מה שבא לנו בהתחלה של הזה. שוב, ה-0 פה מאוד לא קריטי, אני רק רוצה שיהיה לי קל להציב, ואז אני גם אולי אעיר משהו כללי, האינטגרל מהצורה הזאת של x בחזקת כפול e. אז צריכתי לומר, הפער בין האינטגרל שמתחיל ב-0 לבין האינטגרל שמתחיל ב-1 זה האינטגרל מ-0 עד 1. זה מספר קבוע, זה אינטגרל רגיל, פונקציה רציפה, כל צ'יל. אז זה לא משנה את העובדה שהוא יתכנס, זה כן משנה את העובדה של למה הוא מתכנס, כי במקום להציג פה 1, הצבתי פה 0. אז זה מספר אחר. פה יש לנו, ברשותכם, נציג פה גורם משותף, מינוס b ועוד 1 כפול e במינוס b, 0 מתאפס, זה 1, מינוס מינוס זה פלוס 1. זה פלוס 1,
ולכן, או סך הכל, שלושנו שם גם למעלה, האינטגרל הלא אמיתי שלנו הוא הגבול של זה. גבול עוד פעם, כאשר האדון P שואף לאינסוף. סך הכל, האינטגרל, שוב שיניתי ל-0, שיהיה לי מספר יותר יפה, חוץ מזה זה מאוד לא קריטי, של x, e במינוס x, dx, זה ייכנס לי בשורה אחת, פה זה לוח צר ומים לחץ, אריאל סרטט, ככה זה ככה, מינוס b ועוד 1, e במינוס b, ועוד 1. כמו שאתם רואים, השאלה לא נגמרת פה, זה שני שלבים, שאלה אחת זה חישוב אינטגרל, שתי שאלות עם מעיל ארוך כזה, שנייה כמו שאלה אחת ארוכה. שאלה אחת זה חישוב אינטגרל, משל, סיימנו. שאלה שנייה זה לחשב את הגבול של מה שיצא. אז מקודם אמרתם לי טוב, לאן שואף לאינסוף? אז לאן שלנו שואף לאינסוף? קיצוץ. לאן שואף המחר פה, הטיפוס הזה? b ועוד 1 כפול עם מינוס b. אז ה-1 הוא 1, כלומר אתה רואה לי שהביטוי של ה-b שואף ל-0. וזאת מדוע? כי בחזקת די גדל מהר יותר פלוס 1. כן, יותר חזק, סדרי גודל, לזרוק את המילים האלה. אני תמיד אוהב לנמק לעצמי שזה אכן כך. אני לא יודע, כן, זה שואף לאן שאני רוצה באמת, אוהב תראו את זה שאיפה אחרת. פה אני יכול לשים את המינוס שנייה בחוץ ואת ה-i להוריד למכנה לפי חוקי חזקות, ואז גם עונה גם מכנה שואפים לאינסוף, אני עושה פה לופיטל, זה נהיה אחד מסכן למעלה, אבל אם בחזקת b ממשיך להיות חזק למטה, וזה באמת שואף ל-0. ואז כשזה שואף ל-0, 0 ועוד 1, אמרו פה יפה, הגבול הוא 1. וזה האינטגרל. מה זה? זה הגבול, לא? כן, כן. וזה האינטגרל. כי האינטגרל עד אינסוף הוא הגבול של האינטגרל עד ל-b. איך הגדרנו אותו עכשיו. אני רוצה להעיר, זה לא חשוב שנשים לב לזה, אבל זה בשיעורי בית, אני פשוט לא זוכר אותם. גם דורון הכין אותם יפה מאוד בשנים קודמות, פשוט מלא לכם אותם, אחרי שאני רואה שידעתם מה לפתור, אבל אני רק עושה את זה תמיד בדיעבד. אני לא עושה את זה לכתחילה. אבל מה שאני רוצה להעיר זו ההערה הבאה. אמרנו בעל פה, ראינו גם עם מי בחזקת x, אבל אם נמצא באותו רעיון, שאם במקום x עלה נגיד x בריבוע, זה לא משנה את ה-10. זה היה מעריך אותו, אבל לא משנה אותו באמת. הייתי עושה בחלקים פשוט פעמיים, ואז אם היה לי במקום b בריבוע כפול e, אז די, זה היה שואף ל-0. גם אם פה אני לא היה בחזקת 200 מיליון, כפול ה-e הוא לא היה, פתאום מחליט שהוא לא שואף ל-0. ולכן לא משנה מה החזקה של ה-x, האינטגרל הזה מתכנס, כשמדובר בחזקה שלמה, כלומר x בחזקת n בסימונים שלנו, אז אפשר גם להגיד למה הוא מתכנס. למה הוא מתכנס? לא מסלח לי אם אני משקר, יוצא אין עצרת. שווה לבדוק את זה ב-2 וגם ב-3 יוצא 6, אז כן, זה נכון. מה שבאתי להגיד, שזה לא מסובך להוכיח את זה, אם אנחנו משתדלים לעשות אינדוקציה. כלומר, בדקנו וואלה עכשיו את השלב הראשון, עברו כאן שווה 1 נגיד, יצא באמת 1 עצרת, 1. נניח שזה ככה ל-n ונציב את n ועוד 1 ונעשה פעם אחת בחלקים. פעם אחת אינטגרציה בחלקים, מ-x בחזקת n ועוד 1 תביא לי x בחזקת n, ואז אני מקווה שזה יסתדר עם ה-n עצרת. האינטגרל הזה נוגע באיזשהו משהו כללי יותר מתמטיקה מאוד מרכזי שנקרא פונקציית גמא. אני לא נכנס אליו יותר מדי בקורס שלנו, זה פחות רלוונטי, אבל מי שככה כמו שדני אומר, יש לו כמה דקות בשירותים, יפתח ויקיפדיה ויציץ בדברים האלו. זה שוב שאלה מאוד לג'יט, עם אינדוקציה זה די קצר גם, אבל אני אומר באופן כללי, מי שרוצה ככה תחפשו על פונקציית גמא, בטח חשוב ויקיפדיה גמא בלי האלף הזאת, אבל בסדר. שהיה כל מיני שאלות כאלה, אחד מהפרסים שבכל כלי על $1,000,000, קשור אליה, שרוצה לעיין יכול. אבל לנו בקורס זה לא חשוב, סתם כהערה. אני חושב שבתפקידה של ההרצאה הזו, לעתים רחוקות ומעטות, אבל עדיין, את האקסטרה הזה.
מה מעבר לחומר היפה של הקורס. אבל מה, השורה התחתונה, אולי נדבר בשורה הבאה, אני לא זוכר בדיוק. עשו קצת אינדוקציה, תראו שאפשר להגיע לזה. דבר ראשון כבר עשינו פה. תניחו שזה נכון ל-n ועוד 1, ל-n סליחה, תרשמו את n ועוד 1, תעשו פעם אחת בחלקים. n ועוד 1 יהפוך ל-n, תשתמשו בהנחה, זה אמור להסתדר. אבל סיסו להראות את כל מה שהראינו קודם, לא? רגע, כבר עשינו אותו בסיס. אני אגיד אפילו יותר מזה, תכלס גם אם מציבים n שווה 0, ואז כאילו יש פה e בחזקת מינוס x, ו-0 עצרת זה יעני 1, זה גם פסוק אמת. כלומר זה נכון לכל n טבעי, ואני אוהב ש-0 הוא לא טבעי, אז זה משהו כזה. שכל הטבעיים ייחוד עם 0. עובד לכל n כזה. אם זה n שלילי, אז אפשר גם לדבר על זה, כי זה שפתאום הוא מכנס, זה לא יהפוך את זה ללא מתכנס. ה-e בחזקת נאן ינצח אותם. אבל זה כבר משהו אחר, אבל לא יודעים להגדיר עצרת של מספר שלילי, זה מעניין. זה מה שבאמת מתעניין. עוד דקה 2 וויקיפדיה בעברית על פונקציית גמא. בכל אופן אנחנו טיפה חרגנו בהערה הזאת, דוגמה לאינטגרל, דוגמה נוספת, להגדרה שלנו, והאינטגרל הזה מתכנס. שאלות מהכיתה, דברים שרשמנו פה, שאלות נוספות? שהוא מהזום? אז תראו. אנחנו רוצים לתאר מבחני התכנסות. לא יודע לחשב את האינטגרל. באינטגרלים זה אולי לא כזה גרוע כמו בטורים, אבל זה באמת נקודה לא יודעת בעיה שנושאים כבר מההרצאה הראשונה על השולחן. לא יודעים לחשב אינטגרלים. באופן גורף, כאילו זה קשה. יש לי פונקציה גם תמימה למראה, היא בחזקת x בריבוע, הדוגמה שהבאנו שם בהתחלה. לא יודע מה הקדומה שלה. לא יודע. ווואלה, גם אני יודע, לידים זה הרבה יותר חם. הרבה פעמים השאלה שאנחנו שואלים זה טוב, לא למה הוא מתכנס, אלא האם הוא מתכנס. התשובה, אנחנו צריכים מבחני התכנסות, כמו בטורים. האמת שבכל זאת הידע שלנו למה הוא מתכנס הוא רב פה, זה לאין ארוך, מאשר בטורים, שם זה מסתכם בטור הנדסי וטורים טלסקופיים, זה פוקסים שהמרצה בכוונה כותב כדי שהסכומים שם יצטמצמו. פה אינטגרלים, כן, יש לנו יד ורגל, בכל זאת יודעים פולינום, כפול מעריכים, ופה ושם מיידיים, חלקים, חלקיים, כל השטויות שלמדנו, אבל עדיין, אנחנו לא יודעים לבדוק כל אינטגרל למה הוא מתכנס, אנחנו רוצים לרדת רמה, להנמיך ציפיות, ולדבר על האם מתכנס. זאת אומרת, לשם כך אנחנו זקוקים למבחני התכנסות. כבר נתחיל את זה, יש לנו פה פחות מבחנים מבטורים, אל תדאגו, אבל לפני כן חשוב לי להעיר משהו. זה הערה על ההגדרה. אז עוד הערה, אבל הערה אחרת, יותר כללית. אנחנו מגדירים, או נעשה את זה אחרת, כדי לחשב את האינטגרל מהצורה מינוס אינסוף עד אינסוף, אנחנו בוחרים איזושהי נקודה A, או אפשר כבר בצריך, לבחור, נעשה את זה הפוך, צריך, לא אפשר וצריך, צריך לבחור A כלשהי, ואז לחשב את האינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף באמצעותה. האינטגרל מינוס אינסוף עד אינסוף, אני טיפה מקצר את הסימון שהגעתי בשורה אחת, שווה לאינטגרל ממינוס אינסוף עד A, ועוד האינטגרל מ-A עד אינסוף. בודקים את שניהם, אם שניהם מתכנסים, יופי, גם האינטגרל הזה מתכנס, והוא שווה לסכום שלהם, אם לפחות אחד מהם מתבדר, האינטגרל עצמו מתבדר. אני לא אומר, רגע, זה מינוס, זה פלוס, אולי הם יקזו אחד את השני, לא, לא, לא. אם לפחות אחד מהם מתבדר, אז מבחינתי תחשבו על זה כעל הגדרה. גם האינטגרל מינוס אינסוף עד אינסוף כולו מתבדר. אינטגרל מינוס אינסוף עד אינסוף. מתבדר.
למשל, סתם של הדוגמה הפשוטה. האינטגרל מינוס אינסוף עד אינסוף של x. בסדר? בהגדרתו, בהכשרתו, מה שנקרא, זה האינטגרל ממינוס אינסוף עד איזשהו a, פה זה a שבא לכם, נניח 0 של דוגמה. ואחר כך פונקציה אבל להיות x, נכון? ועוד האינטגרל מ-0 עד אינסוף. שוב, 0 כבחירה שלי, יש פה גם 1 מינוס 90, שורש 2 שאתם רוצים. כל אחד מהאינטגרלים האלו לא מסובך להראות שהוא מתבדר, כמו של דוגמה, נעשה נניח את זה. זה הגבול, b שואף למינוס אינסוף של האינטגרל ממינוס b עד 0. שתי הדוגמאות הקודמות היו עם אינסוף, בואו נעשה אחת עם מינוס אינסוף. לא מינוס b, סליחה זה b. האינטגרל של x אנחנו יודעים, זה x בריבוע חלקי 2. לימיט, b שואף לאינסוף, x בריבוע חלקי 2, x שווה ל-b ו-x שווה ל-0. הצבה ב-0 נותנת לנו 0, הצבה ב-b נותנת לנו b. שימו לב ש-b זה גבול התחתון, אז אם מישהו מתעקש, יהיה כאן מינוס b בריבוע חלקי 2. המינוס נובע מכך שהצבה של b היא גבול התחתון, וכאשר b שואף למינוס אינסוף, הדבר הזה שואף למינוס אינסוף. זה מתבדל, אפשר גם לראות שהחתיכה השנייה מתבדלת. אז זה לא רלוונטי כבר, ברגע שהחתיכה אחת מתבדלת, כמו שהגדרתי בסוף הלוח הזה, בתחילה של זה, משפט נקטע לו לשניים. אנחנו אומרים שהאינטגרל כולו מתבדל. מישהו בחר לי את הזאת כדוגמה, בשביל שנעשה משהו קטן גם עם מינוס. ולכן, האינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף של x dx מתבדל. אלעד, מאיפה הגיע המינוס שמה בסוף? כי הצבתי את הגבול התחתון, זה מינוס זה פחות זה, וגם פחות תחתון. סגור, תודה. למה אני מדגיש את זה? בעברית אפשר להגיד, אם אני רוצה לחשב אינטגרל שיש בו יותר מבעיה אחת, פה זה גם מינוס אינסוף וגם פלוס אינסוף, ושוב, אנחנו נראה בפעמים הבאות כבר בעיות גם שבהן הפונקציה לא חסומה. אני צריך לפרק אותו לסכום של אינטגרלים, שבכל אחד מהם יש בעיה אחת בלבד. זו ההגדרה שלי, ככה אני מגדיר את העסק הזה. אינטגרל עצמו לא מוגדר. יש אינטגרל בקטע סגור. הגדרנו היום בהתחלה אינטגרל מנקודה עד אינסוף. הגדרנו גם אינטגרל מינוס אינסוף עד נקודה. עכשיו אני מגדיר את האינטגרל למינוס אינסוף עד אינסוף בתור הסכום של שניהם, ואני מגדיר שהוא מתבדר ברגע שאחד מהם מתבדר. ואני לא אומר וואלה כולי הפלוס יקזז מינוס או משהו כזה. ברגע שיש לי אינטגרל עם יותר מבעיה אחת, תראו את זה ככה בעברית, אני צריך לפרק אותו, לא? כי בחרתי. אני צריך, זו ההגדרה, לפרק אותו לסכום של אינטגרלים, שבכל אחד מהם יש בעיה אחת. פה למשל יש לי שתי בעיות, מינוס אינסוף ואינסוף, או לא ראינו בעוד בסוג אחר, שנראה בפעמים הבאות, סוג שלי של אינטגרלים, אני אפרק אותו לשני אינטגרלים. אחד מהם יש בעיה אחת, מינוס אינסוף, בשני יש בעיה אחרת, עד אינסוף. למה? מה הייתי יכול לעשות אחרת? הייתי יכול לעשות אחרת, בוא נחשוב על האינטגרל הזה, כי על הגבול של מינוס b עד b, או משהו כזה. כן, מה לא עושים? מה לא? האינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף של f, אנחנו לא מגדירים אותו בתור הגבול של האינטגרל ממינוס b עד b. למה? אולי בהמשך נצליח לגעת בנקודה הזו, ואנחנו רוצים קודם כל לשים לב לעובדה שככה אנו מגדירים. אבל זה לא בסדר כי לא כיתת האינטגרל.
אז שוב, האינטגרלים שיש להם אינסוף בגבולות, אנחנו מגדירים אותם היום. הגדרנו בהתחלה אינטגרל שיש לו אינסוף רק בקצה למעלה, ולמטה מספר. והגדרנו אינטגרל שלו עם אינסוף למטה ולמעלה מספר. עכשיו אני אומר, איך אני מגדיר אינטגרל עם אינסוף בשני הצדדים, מינוס ופלוס? ככה. מה אני לא עושה? מה היא לא הגדרה? שאולי אני יכול לחשוב שהיא כן? הדבר הזה. למה אני בוחר להגדיר כך ולא כך? באתי אולי בהמשך יצא לנו לגעת בנקודה הזאת. אבל, שוב, תאמרו לעצמכם בעברית, המשפט הבא, אם יש לי יותר מבעיה אחת באינטגרל, אני מפרק אותו לסכום של אינטגרלים שבכל אחד מהם יש בעיה אחת. אם אחד מהם מתבדר, זהו נגמר, כל אינטגרל מתבדר, שאת זה אני גם יכול להגיד באופן הבא. אינטגרלים על תחומים שונים לא מקזזים אחד את השני. אני לא יכול להגיד משהו כמו, שמע, פה זה כאילו מינוס אינסוף, אבל פה זה פלוס אינסוף, אולי בסך הכל זה מתכנס? לא. אותו תחום זה משהו אחר, לפי התכונה של ליניאר או של אינטגרל, אם יש לי שתי פונקציות, שני אינטגרלים על אותו תחום בין יד B, אני יכול להכניס אותם לאינטגרל אחד. אבל אינטגרלים על תחומים שונים, שוב ככה אני בוחר להגדיר את זה, למה ככה אני בוחר אותם? בואי נראה בהמשך. אינטגרלים על תחומים שונים לא מקזזים אחד את השני. ברגע שאחד מתבדר, חליס, כל הסכום מתבדר הפוך. בואו נרשום את זה. אפשר לומר אינטגרלים על תחומים שונים, לא במרכאות מקזזים את זה. שוב, אנחנו בוחרים להגדיר. כל זה אחרי משם הערה הזו, זו הגדרה שלנו לאינטגרל שיש לו מינוס בסוף גם למעלה וגם למטה, אבל עוד פעם, זה סימפטום לבעיה כללית יותר, להגדרה כללית יותר, שאנחנו נוכל להכיל כשנראה את האינטגרלים מהסוג השני, נקודות בעייתיות שבין הפונקציה לא חסומה, יש לי כמה בעיות באינטגרל, נפרק אותו לסכום של אינטגרלים, שבכל אחד מהם יש בעיה אחת בלבד. ההערה הזאת, אני באמת יכול לעבור, זה חלק השני של השיעור, אלה מבחני ההתכנסות. שאלות על מה שאמרנו פה, חברים מהכיתה? שוב מהזום? אוקיי. מבחן התכנסות. וכתובים לנו מגוון מבחנים, בסדר? לא מיליון, אבל יד אחת לא הספיקה לספור. נכון? זה לא טוב. מה הכרחי? זה חצי מבחן. אם טור מתכנס, אז הדבר הכללי שואף לאפס, קונטרפוסטי, במדבר הכללי לא שואף לאפס, טור מתבדר. השוואה גבולית, מנה, שורש, היה עיבוי, זה מה 2 בחזקת. היה את דיריכלה. שבמקרה ספציפי של דיריכלה היה הלייבניץ, מינוס 1 בחזקת n, והיה גם את האינטגרל בערך מוחלט, אז הוא גם בלי, סליחה, הטור, הערכים המוחלטים מתכנס, אז גם הטור בלעדיהם מתכנס, מה שנקרא התכנסות בהחלט. זה ממש ככה, מחליטים באופן מאוד רחב מה נקרא מבחן התכנסות, היה לנו זה 8. היה לנו פה קצת פחות, לא מנה ולא שורש ולא עיבוי. אבל שאר הדברים תהיינה מקבילות, וגם לא תנאי אחרים, נדבר על זה בהרצאה אחרת. זה שאינטגרל מתכנס לא אומר בהכרח שהפונקציה שואפת לאפס, אנחנו רואים את זה בהרצאה מאוחרת יותר. אבל מה שאני רוצה לומר היום זה בעצם לתאר את שני מבחני ההשוואה. מבחן ההשוואה במרכאות הרגיל, מבחן ההשוואה הגבולי, דיריכלה, מבחן דיריכלה, מכפלה של פונקציות וזה, שמזכיר מכפלה של הסדרה וטור בקורס הקודם, יבוא גם, אבל לא בהרצאה הזאת, פעמים הבאות, לפי הלוז של שנים קודמות. אבל, זה גם בקורס הקודם עלינו, מבחן ההשוואה וההשוואה הגבולית דורש מישהו להשוות איתו. להגיד האינטגרל שלי, הטור שלו שלי, אפשר להכניס את המילים אלה עכשיו, הטור שלי מתכנס כי יש טור גדול יותר שמתכנס. איך אתה יודע שהגדול יותר מתכנס? והאינטגרל שלי מתבדר כי יש קטן יותר שמתבדר. איך אתה יודע שהקטן יותר מתבדר? אז א', שוב, אולי יש טור בפוקס ולא לחשב את הסכום שלו. אולי יש אינטגרל שמתגרל את לפחות פוקסים כמו שאמרנו מקודם, שיודע לחשב את האינטגרל. אבל ככלל, בהשוואה אני לא רוצה לחשב אינטגרלים לימין ושמאל, אני רוצה משהו שאני יודע שהוא מתכנס ואני יכול להשוות אותו. מה היה לנו בטורים? היו אבני הרוזט האלה, זה הטורים של 1 חלקי n בחזקת p. אתה כמו n בריבוע, אתה מתבדר, אתה כמו שורש n, אתה הפוך. כמו n בריבוע אתה מתכנס, כמו שורש אתה מתבדר, זה היה הקו המנחה. אני רוצה משהו דומה פה.
אינטגרלים של 1 חלקי x בחזקת p, להגיד הם מתכנסים כש-p הוא ככה וככה, ואז אני אוכל להשוות אליהם אינטגרלים גם באופן רגיל וגם באופן גבולי. אז המשפט פה, שאיתו אני צריך להתחיל, הוא בעצם משפט מקדים לשני מבחני ההשוואה. האינטגרל בתחום עד אינסוף, מינוס סוף זה מאוד דומה, אבל אני חושב לרשום כמו שאמרתי את רוב הדברים שאני לא כולם על אינסוף, של 1 חלקי x בחזקת p, מתי הוא מתכנס? לא? זה המשפט הראשון, זה בעצם מבוא למבחני התכנסות. יש לנו פה איזה יהי, a גדול מ-0, אפשר להתחיל מ-1 או מ-2 או מחצי, אבל לא מינוס 1. אני לא רוצה שגם הנקודה 0 תהיה בתחום, כי אז אני עובר כבר להביות מהסוג השני, שהפונקציה לא חסומה. האינטגרל ב-a עד אינסוף של 1 חלקי x בחזקת p dx מתכנס, אם ורק אם. מה אני רוצה ב-p? מה רציתי ב-p בטורים? שהיה גדול מאחד. אותו דבר. בסוף הדיון על אינטגרלים אנחנו ננסח איזשהו משפט, כלומר עוד 2-3 הרצאות. חוץ מזו, אנחנו ננסח איזשהו משפט שמקשר פורמלית בין אינטגרלים לטורים, אבל כרגע הכל דומה, בלי ניסוח פורמלי שסוגר את הפינה הזאת. זו הטענה שלי. אפשר כמובן באופן דומה, זאת אומרת זה אולי בשחור, אבל פחות דחוף לי. באופן דומה, עבור איזשהו מספר a שלילי, האינטגרל ממינוס אינסוף עד a מתכנס, אם ורק אם, לחץ כפול להזוואה הזאת, p גדול מ-1. זאת אומרת, לא משנה באיזה צד אני מסתכל. מה שחשוב זה המעלה, מה שחשוב זה שאפס בטעות לא יהיה בתחום, כי אז כבר בעיה מסוג אחר. שגם עליה נדבר, אבל לא בהרצאה. הוכחה נשמעת מרשימה, אבל פה הנה היתרון שלנו של אינטגרלים על פני טורים. בטורים, אנחנו לא יודעים, עדיין לא יודעים, הערנו את זה אולי. מה הסכום של 1 חלקי n בריבוע? n בשלישי. לא יודעים לחשב את הסכום. כדי להראות שהוא מתכנס, עשינו עיבוי, בדיעבד כזה. השתמשנו בעיבוי כדי להוכיח שהטורים האלה מתכנסים או מתבדרים, תלוי ב-p. פה, לחשב את האינטגרל הזה, אני יודע די בקלות. כן? מה קורה עם p? גדול מאחד. שימו לב, מדובר פה על טענה של אם ורק אם, אני צריך להראות שני דברים. שהוא מתכנס כאשר p גדול מאחד, ומתבדר כאשר זה לא, כאשר p קטן שווה אחד. אז עבור p גדול מאחד, ברשותכם כמובן כן, האינטגרל שלנו שווה לגבול, איזשהו b שואף לאינסוף, האינטגרל מ-a עד b, מה נקרא בהרכב שלי? 1 חלקי אני לא אוהב, אני אוהב x בחזקת מינוס, x בחזקת מינוס, וואלה, יותר קל בעיניי לחשב לו גבול, לחשב לו אינטגרל, ולכן גם גבול, שימו לב שעכשיו אני לא טוב לשאול, ולכן לא עושה את זה בבת אחת לסימון, אבל אני זוכר שאני קודם כל מבצע את האינטגרל, ומציב בו את הגבולות, ורק לבסוף, שלב השני, אני מחשב את הגבול של מה שקיבלתי. אז האינטגרל של x בחזקת מינוס p, תראו שאני לא משקר, x בחזקת מינוס p ועוד 1, חלקי מינוס p ועוד 1, ואני אמור להציב a ו-b. יש לנו פה את הגבול b שואף לאינסוף, b בחזקת מינוס p ועוד 1, חלקי מינוס p ועוד 1, מינוס כזה גבול תחתון, a בחזקת מינוס p ועוד 1, חלקי מינוס p ועוד 1. עכשיו, ניגוד לטור, האינטגרל הזאת לא יודע לחשב די בקלות. זה אינטגרל מיידי. x בחזקת, אין פה הפתעות, אין פה חלקים, אין פה הצבות, אין פה שטויות. ועכשיו, אחרי שסיימתי לחשב את האינטגרל, והצבתי את
אדונים גבולות, אני יכול לחשב את הגבול. כלומר, זו שאלה נפרדת, אבל את שתיהן צריך לעשות. שימו לב שה-A, P, הרבה אותיות, השם ירחם, קבוע. מה שמשנה זה ה-B. הוא זה ששואף לאינסוף. עכשיו, כאשר B שואף לאינסוף, לאן שואף B בחזקת מינוס P ועוד 1? 0. זאת מדוע? בגלל ש-P אמרנו שהוא גדול מאחד, אז 1 ועוד P ייתן לנו, 1 פחות P ייתן לנו משהו שלילי, והמכנה יהיה... מסכים. גבולות מעריכים, אנחנו יודעים אחרי למרצה 6 בקורס הקודם, אנחנו יודעים מכיוון ש... P באמת קטן מאחד, נסיק ש... מינוס P פלוס 1 זה משהו שלילי, ובכך B בחזקת מינוס P ועוד 1 שייך ל-0, כאשר B שייך לאינסוף. משהו בחזקת מינוס חצי, מינוס 200, מינוס 93.6. שייך ל-0. אינטואיטיבית זה כאילו מכנה. וקיבלנו... P גדול מאחד. כן, הפכתי לו... בוודאי. זה אבל פסוק אמת. בסך הכל, יש פה את המשהו עם ה-A הזה, לא אכפת לי מה זה, העיקר שזה מספר, אתה מתכנס אליו. וכך האינטגרל מ-A עד אינסוף של 1 חלקי x בחזקת p dx שווה ל-A בחזקת מינוס p פלוס 1 חלקי מינוס p פלוס 1. שימו לב שוב פה, זה יתרון שיש לי לפי טורים, למרות שלא שאלתי את זה, למה הוא מתכנס? אבל שיהיה. מישהו עכשיו רוצה לחשב את האינטגרל, מ-3 עד אינסוף של 1 חלקי x בשלישי, אז הוא יכול להציב a שווה 3, p שווה 3. אבל שמעת התשובה. ובפרט, זה הפרט החשוב, האינטגרל אכן מתכנס. נכון, חשבתי לעצמי ראש שאני ארשום מכנה אחד כאילו פי פחות 1 ולא עשיתי זה, אז בהחלט פילס. נכון, נכון. אם כי את מה שרצינו להשיג זה לא משנה. זה משהו מתכנס. נכון, בוודאי שאתה צודק. הנה רואים את הלוח פתאום. כן, כן, זה פה השתלט לנו למחשב, זה האקר מאיראן. רגע. הוא רוצה סאבזי או שלא? או, הנה. יודעים מה זה סאבזי? מאכל פרסי. כן ולא, זה פשוט ירק. כל עלים ירוקים, כוסבר, לא יודע, פטרוזיליה זה סאבזי. שאלות חברים, שלא בלשון הפרסית, כן. בשורה האחרונה זה שאלו שאלה בכיתה, סליחה. למה האינטגרל לכם מתכנס? כי יש גבול, המספר הזה. כן, וגם T. זה איזשהו מספר, מה הוא אני לא יודע, והוא גם תחזור כזה חשוב לי, אבל נקרא שיש. כן, שאלה מהזום? באינטגרל האחרון רשום a בחזקת מינוס p ועוד 1? כן, כן, אז זה תמיד מינוס P ועוד 1 של כל המעריכים. ולמה זה מתכנס כאילו? אז זה פשוט מספר. לא יודע מי הוא, כן? כי A ו-P זה משהו כללי, אבל זה איזשהו מספר. A חיובי, P גדול מאחד, אבל שניהם קבועים. שאלות נוספות מהכיתה? משהו מהזום? אז מה קורה עם P? גדול שווה 1? זהו, מאוד דומה. מאוד דומה, אנחנו נרשום את זה. אם כי, עוד מההרצאה הראשונה, באינטגרלים המיידיים האלו עשינו לעצמנו איזושהי חלוקה. לא משהו שונה מהותית את העובדה שזה מתבדל, אבל כן דורש התייחסות. אם P שווה 1, אז האינטגרל הוא לן, ולא חזקה של X. עדיין, לן גם שואף לאינסוף. אבל צריך לרשום את זה.
אז שנית, אם p קטן מאחד, אני מרשה לעצמי לרשום את זה ישר. כי זה אותו חישוב פה. או, לא התייחסתי לכך ש-p גדול מאחד עד שהגעתי ללוח ההוא, עד שעמדתי על דעתי, שם האינטגרל הוא אותו אינטגרל, אז אני מרשה לעצמי לרשום את זה בשורה אחת. האינטגרל מ-a עד אינסוף, של 1 חלקי x בחזקת p dx, זה הגבול p שואף לאינסוף של p בחזקת מינוס p פלוס 1 חלקי מינוס p פלוס 1, ואותו דבר עם מינוס a מינוס p ועוד 1 חלקי מינוס p ועוד 1, שהטאבלט קונטרול C קונטרול V, עכשיו יודע מה אני מזכיר, על הלוח עדיין לא שם, משהו זה יגדל. פה באוניברסיטה כנראה ב-193 או משהו, במקומות אחרים זה מתקרב. זה יקר, אבל זה יקר היום, אני רוצה לדבר על זה עם מישהו מהצוות הטכני, מה שנקרא, לא מזמן. לוחות טובים כאילו שהם טאץ' כזה, הם יכולים להתחבר למחשב, ועניינים, לוחות חכמים טובים. כן, זה עולה הרבה כסף. לא משהו שאין להם לשלם המיסים הישראלי, כן, האוניברסיטה ידעה להציג כסף על דברים מפגרים יותר. בוא ניתן עצים. בסדר? כמו שזה בעצים, כן, היה להם לא זמן ראש שנה וזה. אפשר לתעדף סטודנטים יותר טוב. בכל אופן זה יקרה לאט. פה אני מאמין שזה יהיה כמו לאן של בי, בסדר, מאוד לאט, אבל זה גם יגיע. עכשיו אמרו פה יפה, ההבדל הוא קטן אבל מהותי. כאשר פי קטן מאחד, חצי, רבע, די של מינוס 90 או משהו כזה, המעריך כבר חיובי, ואז הבי שואף לאינסוף. אז כעת, מינוס פי ועוד אחד גדול מאפס, וכך b בחזקת מינוס p ועוד 1 הוא גם שואף לאינסוף, כאשר b שואף לאינסוף, והאינטגרל מתבדר. אחרון חביב, פי שווה 1, בואו נשאר את זה גם של מספר. ובסוף, עבור פי שווה 1, האינטגרל מ-a עד אינסוף של 1 חלקי x בחזקת p, זה בעצם האינטגרל של 1 חלקי x. אני לא אמהר מאוד, אני ארשום שנייה, כן, את השלב שבו אני רואה גבול ואינטגרל עד ל-b. וזה לן, ופה אני מרשה לעצמי כן לרשום לן ללא ערך מוחלט. לא כזה, לא שזה גדול שונה, אבל שיהיה, כי הכל חיובי פה, אז שיהיה לן עם ערך מוחלט, נו. אפשר להקפיד על זה. למה לא? x מ-a ו-x מ-b. עכשיו כאן את הגבול. b שואף לאינסוף. לן של b בערכו המוחלט. פחות לן של a בערכו המוחלט. שוב, גם a גם b פה חיוביים כולם, אז זה לא כל כך רלוונטי. b שואף לאינסוף, לן שואף לאינסוף. באמת גם עבור p שווה 1, העסק מתבדר. סך הכל הוא מתכנס רק כאשר, אם ורק אם p גדול לאחד, כמו שהבטחתי. ועד פעם פה כאילו יש מותר האינטגרל מהטור, זה שאני, במקרה הספציפי הזה לפחות יודע גם לחשב את זה. אני לא חושב שיש כאילו נוסחה כללית לסכום 1 חלקי n בחזקת p. גם לא אפילו עבור p'ים חיוביים. ספציפית, תגידו לי מה הסכום של 1 חלקי n בריבוע, אני לא אגיד לכם. כללי אני לא... למה אינטגרל? כן, אני אשכח את זה אחרי שאני את הלוח, אבל... לפחות אני יודע שזה כן. לפחות אנחנו יודעים שרוב שזה. זה המשפט המטרים, שיש לי עכשיו אינטגרל שיכול להשוות אליהם. ועכשיו, בואו נתאר את מבחני ההשוואה. אני כמובן, שנייה אתם מקום השאלות אם יש, אבל לפני כן רק בואו נתאר מה נשארנו עד סוף ההרצאה, מה אני רוצה להספיק, מה אנחנו יכולים להספיק. אנחנו נאמר מבחן ההשוואה, תן דוגמה, או 2 אפילו, 2 הצדדים.
מבחן ההשוואה הגבולי, תן דוגמה. נאמר מה המותר הגבולי על פני ההשוואה הרגיל, מאוד דומה למה שקרה בטורים, מי שיזכר. אז יראה לו באמת דומה, מי שלא, לא קרה כלום. ואז בזמן יתיר, בואו נסביר איך אנחנו מוכיחים את המשפטים האלה, וגם זה מאוד דומה לטורים, ומבחינתי, הרצאה הבאה כבר נמשיך הלאה מהם. אני מספיק להוכיח אותם עד הסוף, משהו כזה, לא קרה כמובן כלום, אבל אם אני אסתכל ביום שני, בהרצאה מספר 9 שנה שעברה, ואני אראה שמה כן הוכחתי בדיעבד, כמובן שזה מה שנעשה גם פה. שוב, אנחנו רוצים התאמה יחסית טובה. שאלות על מה שרשמנו כאן, חברים? מהזום? לי יש שאלה, כן? כאילו זה בעצם אנחנו רוצים להוכיח משפט של אם ורק אם, אבל לא הבנתי למה, כאילו זה שחילקנו למקרים לפי ה-P באמת הוכיח את הגרירה הדו-כיוונית הזאת. אז כמו שאמרנו בהתחלה, אני חושב על שני הכיוונים כעל אותו כיוון, באמצעות קונטרפוזיטיב, או שאתם לא אוהבים לקרוא לזה. אם P גדול מאחד, האינטגרל מתכנס, והכיוון השני, אם האינטגרל מתכנס, אז P גדול מאחד. עכשיו, אני חושב על הכיוון השני באופן הפוך, אני חושב עליו כעל אם P לא גדול מאחד, האינטגרל לא מתכנס. כלומר, אם סבבה. P קטן שווה אחד, הוא מתבדל. אז נותן לי תודה. באמת אם... לבריאות. שאלות נוספות? מישהו מהזום? אלעד, אתה אומר כאילו כן. פי גדול מאחד או פי קטן מאחד, אתה אומר כאילו זה מספר קבוע, זה לא יכול להיות כאילו אינסוף. לא, מספר, בטח מספר. סבבה. עוד שאלות? אוקיי. אז עכשיו, מבחני ההשוואה. משאיר פה את הכותרת משפט, אפשר לקרוא? שאני אקח טוש אפילו. זה האחרון מהקופסה ההיא, קופסה אחת. לא כנראה יחסים בסדר. זה מבחן ההשוואה הראשון. שאני לקרוא להם השוואה והשוואה גבולית, כי ראשון בשני זה נהיה כרונולוגי שלא שצריך לזכור. מבחן ההשוואה, תהיינה, תמיד טוב. אני רושם אותו בשפת ה-A עד אינסוף, הוא רלוונטי גם בשפת המינוס הסוף עד A. תהיינה F ו-G. תהיינה זה הכי טוב שיש. פונקציות, אינטגרביליות, ובקטע A עד אינסוף, כמו שאמרתי, לא צריך לדאוג מזה כאילו. לא שאני אביא פונקציה, היא לא אינטגרבילית, למה קוראים לה פלייס? לא? גם בסשן הקודם זה לא היה מקום בפלייס, אז עכשיו עוד דיברנו על אינטגרביליות כאלה מושג ששווה לחקור. יש לי פונקציות פה, אם לכל x מתקיים השוויון הבא, כי זה עשוי להיזכר מבחן ההשוואה של טורים. האינטואיציה שם, אם אחד גדול יותר מהשני, אז הגדול מתכנס, הקטן מתכנס. אבל יש שם עוד תנאי שלא אסור לפספס אותו, בדיוק, צריך להיות פחות אי שליליות. אם מתקיים אז ש-fx תמיד גדול שווה 0 ו-g גדולה יותר מ-fx, אפשר לומר ש... אם האינטגרל אינטואיטיבית הגדול מתכנס, אז הקטן מתכנס. אם האינטגרל מתכנס, אז האינטגרל של f מתכנס, טוב, לא צריך בעברית או משהו, הגדול מתכנס, אז הקטן מתכנס, מאוד הגיוני, ולכן גם הדרישה של החיובית, שלא יהיה קטן מינוס לסוף בטעות, צריך שהוא יהיה תמיד גדול שווה 0, בצבע כחול אני ארשום את הניסוח השקול, קונטרפוזיטיב שלו, אם האינטגרל הקטן יותר מתבדר, בסימונים שלי, אם האינטגרל של f מתבדר, אז גם הגדול מתבדר. זאת אומרת, זה לא כיוון אחר, זה אותו משפט, רק מנוסח אחרת, אבל משום מה,
אם לא אומרים את זה ככה, הסטודנטים לא שמים לב. רוב המשפטים שאנחנו אומרים, יכולים אותה, אם אז לא אומרים את הנוסח השקול, אבל פה זה, גם בטורים אמרנו ככה, שווה להתייחס גם אל הניסוח השקול. הוא עצמו שהוא ממש מאוד הגיוני. וגם כמו בטורים, הוא לא הכי שימושי בו, כאילו טוב, אבל חבל שלו שאורן מציג יותר טוב, כי לא תמיד יכולים להגיד אם זה קטן או גדול, אבל כאילו נדבר על הגבול. בואו נרשום דוגמה, סתם נתברע פה בדוגמה. למשל, האינטגרל מאחת עד סוף של סינוס של 1 חלקי x בארק טנגנס x חלקי x בריבוע ועוד 9. אני מחפש פה את ה-x בריבוע, כן, אבל שימו לב שקודם אמרנו סוג אחר של אינטגרל שמתכנס, a בחזקת מינוס x או משהו כזה. גם אם מתכנסים, גם עליהם אפשר לחשוב על דברים שחוטים שמתכנסים ולהשוות אליהם במידת הצורך. סינוס מרשימה מאוד, ארק טנגנס, הרבה אותיות, אבל שתיהן, מה אנחנו יודעים עליהן? פונקציות חסומות. ספציפית פה צריך להיזהר טיפה, אני צריך להסביר למה זה חיובי, אז באמת בתחום אחד עד אינסוף, אנחנו יודעים שה-1 חלקי x נמצא בין 1 לבין 0, ולכן גם הסינוס. ספציפית זה בין סינוס של 1 ל-0, אתה יודע מה זה? אני חושב שזה 1, מספיק לי בשביל החסם. ברגע שהיא חיובית, או ביתר פירוט, היא שלילית, אני יכול להשתמש במבחן ההשוואה. כמו כן, מה אנחנו עושים ארק טנגנס מלמעלה? פאי חלקי 2. פאי חלקי 2, אז בין 1 לאינסוף, ארק טנגנס נמצא תכלס בין פאי חלקי 4, אבל גם בין 0 לפאי חלקי 2. האפס זה שחשוב לי, אני ארשום את זה, כי אני רוצה להראות שפונקציה ב' איננה בטעות שלילית, או מחליפת סימן, או עושה בלאגן. תכלס גם פה זה קטן ממש, העיקר שהאי שוויון נותן לי מה שאני רוצה, א' שזה חיובי, ב' שזה חסום מלמעלה, ולכן הפונקציה המרשימה שלנו עם הסינוס והארק קטן והבלאגן קטנה שווה מפונקציה שיש לה במונה 1 כפול פאי חלקי 2 ובמכנה x בריבוע. אם כבר אז כבר, בואו גם נקטין את המכנה ונגדיל את השבר, נכון? בכל שלב קדמות אנחנו אומרים מכנה קטן, שבר גדול. שימו לב שיכולתי להישאר גם ל-x בריבוע 9, ואז אינטגרל שיודע לחשב. זה משהו שצריך מדי פעם לשים בראש, כי שוב, בטורים לא היה את זה. לא הייתי אומר, בוא נמצא טור גדול יותר, שאני לא יודע אם הוא מתכנס או לא, אבל אני אראה שהוא מתכנס. יכול להיות הסכום שלו. כן היה שני שלבים של מבחנים. נמצא טור גדול יותר, ועליו נעשה בנה. אבל פה אמרתי שיש לי פחות מבחנים, מה שמחליף אותם זה יכולת לחשב אינטגרל. לכן אני אומר, אם מישהו אומר לי, שמע, בוא ניקח במכנה x בריבוע ועוד 9, זה גם בסדר, ואז אני אחשב את האינטגרל, יודע שזה ארק טנגנס, זה לא גבול, יתכנס לי. מצוין, יותר זמן קצת, אבל בהחלט קביל, בהחלט משהו שצריך לקחת בחשבון. לקחת בחשבון שאת האינטגרל, שאת הפונקציה הגדולה יותר, או הקטנה יותר, רוצה אותו שהוא יתפטר. אני יודע, אני יכול לנסות לחשב, ולא רק לחפש את האינטגרלים שמראש הראינו שהם כאלה. אז מה קיבלנו פה? מכיוון שהאינטגרל מ-1 עד אינסוף
של 1 חלקי x בריבוע dx מתכנס, גם האינטגרל שבו אנחנו מכפילים את זה בפאי חלקי 2 הוא מתכנס. כפל בקבוע כמובן לא משנה התכנסות. אפשר לרשום אם רוצים, למשל בטורים, גם פה איזושהי אריתמטיקה קצרה של אינטגרלים, כן, אם f ו-g מתכנסים, גם אסור שם מתכנס. אולי אני אעיר את זה אחרי האינטגרל, זה טוב אולי להעיר את זה. אבל מבחינתי זה יחסי ברור, אני לא טרחתי. גם, מה? גם זה מתכנס. לכן, לפי מבחן ההשוואה, אמרנו שם חצי ממולע, שזה אכן פונקציה לא שלילית, וזה בסדר, לפי מבחן ההשוואה. גם האינטגרל שלנו, פשוט נקרא לרשום אותו עוד פעם, מי שמעתיק מדביק באייפד אז תעשו את זה. גם האינטגרל שלנו מתכנס. שוב, משחק די דומה למשחקים שיצאנו לשחק, אבל כן לשים לב שיותר אפשרות שלעיתים ריאלית זה לחשב את האינטגרל. פה סינוס 1 חלקי r כאן, לא יודע שאנחנו מחשב בטח לא בזמן סביר, אז אני מחפש את ההשוואה. מי בדיוק להשוות? זה לא חייב להיות אינטגרל שנכנס לאחד המשפט שלי מקודם, לאחד נגיד בכתבי. אלא, סליחה, זה גם יכול להיות משהו קרוב אליו. כל אני יודע לחשב אותו. שוב, מה שבואו לפן, אמר את זה שוב. אם הייתי משאיר במכנה x בריבוע ועוד 9, תרגע שאני יודע לחשב. מה שמרתן שם, אם זה שור 3 יוצא החוצה. נוסחה שראינו בהרצאה מספר 3 שם, בכיתה השנייה. יכול לפתור את זה גם ככה. שאלות מהכיתה על מה שרשמנו פה? שוב מעזו בשאלות, חברים. אוקיי. אז בואו, אני רוצה שנייה להעיר את מה שאמרתי עכשיו בעל פה, על זה שיש לי כמו בטורים, אריתמטיקה כזה של אינטגרלים מתכנסים, משהו קצר, אבל שיהיה. נעיר את זה שנייה פה. הערה. א', אם האינטגרל מ-a עד אינסוף של f, והאינטגרל מ-a עד אינסוף של g, אני רושם ככה בכתיבה בקצרה, ואני גם רושם עם אינסוף, זה נכון גם עם מינוס אינסוף, מתכנסים, אז אני חושב משפט פה. אז גם האינטגרל של סכום שלהם מתכנס. בלי x אמרנו? מתכנס. הוא מתקיים. שהאינטגרל של הסכום שווה לסכום האינטגרלים. וכפל בקבוע, גם לא משנה התכנסות. אם יש לנו C שונה מ-0 קבוע, אז האינטגרל מ-a עד אינסוף של C כפול F מתכנס, אם ורק אם האינטגרל של F מתכנס, ואם למישהו חשוב לחשב את האינטגרל, אז אפשר להוציא את ה-C החוצה. האינטגרל מ-a עד אינסוף של CF זה C כפול האינטגרל שלי. שוב אמרנו משפט דומה על סוד כל אריתמטיקה של טורים בקורס הקודם. שואלים, יסלח לי, זה נראה לי הייתה הרצאה מספר 11. אפשר להגיד הרבה יותר. האינטגרלים אמרנו את זה באינטגרל הרגיל, כי הוא גבול של סכום. אבל גם בטורים אמרנו את זה. לא יודע מה זה, אינטגרל של F כפול G. יראו לסדרות, שם זה נחמד. סכום פה מקשה על היכולת להשיג משפטים כלליים. אבל לפחות שני הדברים האלו עובדים. זה כבר פה, מלמדתי משהו על קבוע או לא משפיע, משהו זה בסדר.
לכן המבחן ההשוואה השני, לקרוא מבחן ההשוואה הגבולי, הוא אומר, תשמע, לפעמים זה די קשה להראות שקנת גדול יותר, בוא תעשה גבול. ואם יש לך מספר בין 0 לאינסוף, אז זה מתכנס עם מרקים. חבל שלא מתכנס. תראי לו את שני הסעיפים של מה קורה אם רק צד אחד מתכנס, לא יודע אם אני אצטרך לרשום אותם, כמו שבדרך כלל לא עושה. אז מבחן ההשוואה הגבולי, במשפט השני שלנו, יהיה אז תמיד טוב. F ו-G פונקציות אינטגרביליות בקטע בין A לבין אינסוף. שוב, אני אנסח את זה ב-A עד אינסוף, זה אותו ניסוח כמעט אותו דבר בקטע מינוס סוף עד A. אנחנו נסמן, בהנחה שיש גבול, כי יש גבול, אני משפט לא רלוונטי, אבל את הגבול של מנת הפונקציות F חלקי G בתור L. אם המספר הזה L, קודם כל השקרה שיהיה קיים, כן, אבל נניח שיש גבול והוא נמצא בין 0 לאינסוף, יעני מספר חיובי. סליחה. שכחתי לומר שהן לי שליליות. נניח ש-F ו-G שהן תמיד גדולות שוות מ-0 בקטע שלנו. אם L נמצא בין 0 לאינסוף, אז אפשר לומר שהאינטגרל של G מתכנס אם ורק אם האינטגרל של F מתכנס. כמו בטורים, אפשר לקרוא להם החברים לאינטגרלים האלה, אם אתם רוצים. האינטגרל הזה מתכנס אם ורק אם זה מתכנס. אפשר גם להעיר מה זה אומר אם הגבול הוא אינסוף? זאת אומרת שמי יותר גדול? F. זאת אומרת, אם הגבול הוא אינסוף, זאת אומרת שאם F מתכנס אז G מתכנס, בעצם השוואה הרגיל. ואם הגבול הוא 0, אז מי יותר גדול? G. אז אם G מתכנס, גם האינטגרל של F מתכנס. אז אפשר לומר את זה ככה, או חביל, כי זה פחות דחוף לי. אם זה אכן קורה, אז כל זה השוואה הרגיל ולא גבולית. אם L שווה לאינסוף, האינטגרל של למעלה גדול יותר, אז זה אומר שאם הלמעלה מתכנס, אז נתחץ בכיוון אחד, אפשר לעשות את זה יותר בסדר מקום. אם הלמעלה מתכנס, אז הלמטה מתכנס. שוב, L שווה אינסוף, זה אומר שהמונה גדול יותר. ואם L שווה 0, זה אומר שהמכנה גדול יותר. יעני, אם האינטגרל של המכנה מתכנס, אז גם האינטגרל של המונה מתכנס. אבל שווה לכיוונים הפחות יפים. חלקים הפחות יפים של העיר. המשפט, זה כיף שזה אם ורק אם. ושוב, ברמה הטכנית, מתי מבחן ההשוואה הגבולי? בואו נעשה דוגמה לזה, יש לנו זמן, ואז נראה איפה נעמוד אם בכלל. ברמה הטכנית, מבחן ההשוואה הגבולי יודע להגיד, תשמע, אתה רואה שזה בערך x בשלישית, במכנה, ולכן הוא יתכנס. או בערך שורש x, ככה מתבדר. אבל אתה לא יודע לעשות השוואה רגיל, לא יודע למצוא ביטוי של x בשלישית, שיהיה יותר גדול ויתכנס, או של שורש x שיהיה יותר קטן ויתבדר. נעשה גבול, זה יהיה מספיק טוב. זה יהיה מספיק טוב. עכשיו של דוגמה פשוטה. למשל, בואו נסתכל על האינטגרל הבא, סתם דוגמה שגם נקרבים לתת בקורס ראו. בוא נגיד נעשה את האינטגרל עד אינסוף, סתם משהו פשוט בכוונה, אבל שיהיה x בריבוע פחות חצי. לא, זה קל מדי. ושיהיה. x פחות חצי יותר בעצם. טוב, אז x בריבוע, חצי לא משנה את
התכנסות, משנה למה הוא מתכנס. זה אינטגרל שאם אנחנו רוצים, אנחנו יודעים לחשב, יש גם x בריבוע פחות חצי, שאתה מפרק אותו ל-x פחות שורש חצי, כפול x ועוד שורש חצי, לשמרים חלקיים, וכל אחד לחשב בנפרד עם לן, ואז לעשות גבול, אינטגרל שאפשר לחשב אותו, מה משמעית? זה לא האינטגרל הכי קשה שצריך לחשב. אבל פה אני רוצה להגיד כמובן את המשפט. במבחן ההשוואה, באופן יבש, כאילו, פספס פה. אני רוצה x בריבוע, אבל 1 חלקי x בריבוע, שאותו אני מכיר כאילו בעל פה. היום הוכחנו משפט שמשהו מתכנס. הוא יותר קטן. כי המכנה זה יותר גדול. אז כאילו, לא יכול להיעזר ב1 חלקי x בריבוע בשפת ההשוואה. בכלל, עשינו מה, מינוס חצי משנה משהו? הוא לא משנה משהו. מי פורמלית אומר לנו, כן, מינוס חצי לא משנה משהו. כן, זה כמו x בריבוע. זה מבחן ההשוואה הגבולי. מבחן ההשוואה הגבולי, הייתי אוהב לקרוא לפעולה הזאת, חישוב הגבול נשווה גבולית. עם האינטגרל של 1 חלקי x בריבוע, ו1 עד אינסוף. שוב, הפעולה שאני קורא לה השוואה גבולית זה לחשב את הגבול L הזה. כמו שהערנו בטורים, כך גם כאן, זה לא משנה מי שמי למעלה ומי למטה. מקבלים איזשהו, אם f חלקי g נותן לכם מספר בין 0 לאינסוף, גם g חלקי f תעשה את זה. וגם את ההופכי שלו, זה לא משנה. חצי או 2, 3 או שליש, מסקנה בין המשפט היא זהה. x בריבוע פחות חצי, חלקי x בריבוע. אני ברשותכם, א' פת קוצר זמן, ב' פת ידע שלנו קודם כבר, אומר ישר שהגבול זה 1. ובאמת, L שלנו נמצא בין 0 לבין אינסוף, וממשפט, וממבחן ההשוואה הגבולי, סיק שהאינטגרל שלנו 1 חלקי x בריבוע פחות חצי dx מתכנס אם ורק אם האינטגרל של 1 חלקי x בריבוע מתכנס. האינטגרל של 1 חלקי x בריבוע, סליחה, מתכנס, צריכים עכשיו מתכנס. סיום. עד אינסוף של 1 חלקי x בריבוע dx מתכנס בסך הכל האינטגרל שלנו מתכנס. עכשיו רואים, אבל מתי להבין כמו אני באיך מתנהל. מכניס איזה סינוס כזה, מחפש גבול ידוע עם סינוס, טנגנס, או מישהו כזה, איזשהו גבול ידוע, או היא בחזקת עם איזה גבול ידוע. לאן עם גבול ידוע, whatever. ואז צריך טיפה להפעיל את הראש, כדי לראות אם הוא מתכנס או לא, הוא מתכנס בתרגול. נעשה דוגמאות כאלה, אבל יותר מתקדמות. אבל זה המבחן עצמו, ופה כבר שוב הזכרנו, או חידשנו הזכרנו, מה מותר ההשוואה הגבולי על ההשוואה הרגיל. היכולת להגיד כן, זה כמו x בריבוע, גם אם בהשוואה של אי שווה בין הפונקציות, זה לא ממש מתקמפל. פורמלית, שניהם צריכים לבוא, לפחות אם אנחנו רוצים לשמור על איזושהי מידה של רצינות, א', לעיתים השוואה יותר קצת קל, בסדר, סינוס, טנגנס, לא שהשוואה הגבולית לא יעשה אותו, כן, אבל בסדר. ובאמת, אם רוצים להוכיח את ההשוואה הגבולית, אז צריך להשתמש בהשוואה הרגיל, שמישהו לא צריך להיזכר ככה. והיה בקורס הקודם, אז ככה גם הדברים נעשו בקורס הקודם, שוב בשפת הטורים, לא בשפת האינטגרלים. טוב, כמו שאתם רואים, הזמן שלנו היום קצר עד כדי אפס, מה שנקרא, אז אנחנו לא נידרש להוכחה שלא של זה ולא של זה היום. ושוב, יום שני אם אני אבחן את הרצאה מספר 9 לסמסטר קודם, ואראה שכן הוכחתי שם את זה בהרצאה מספר 9,
אז אנחנו נתחיל את ההרצאה הבאה, אחרי כבר תזכורת טובה, בהוכחה של המשפטים האלה. טוב, תוצאה היום אנחנו בהחלט יכולים לסיים, נראה לי רביב. יש כאן מישהו מהזום לשאלות? אני סוגר את הזום. בכיתה שאלות? אוקיי. תמיד אני מאחל לכם לשמור לעצמם כולים בריאים, כל שאר האיחולים, אבל איך קשור אנחנו פגש ביום שני. אפשר לזכור פה את העסק.